התורה שלנו זה באמת קודש קודשים. זה ספר שבעצם מתואר בו כל בריאת העולם והמהות שלנו ומה באנו לפה לעשות. כבר במשפט הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, יש לנו המון סודות שקיבלנו אותם באמצעות ספרי קבלה. אני אזכיר רק פירוש אחד. את השמיים ואת הארץ. את זה אותיות א' עד ת'. ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. הוא קודם כל יצר את התורה, כלומר חיבר את כל האותיות. באמצעות אותיות א' ב' ו10 ספירות הוא יצר את כל המציאות. הוא יצר את המציאות הרוחנית, את השמיים, והוא יצר את המציאות הגשמית, את הארץ. השמיים בעצם זה שם השם ומים. במציאות העליונה, אנשים שחוו מוות קליני יודעים ששם זה עולם האמת. ובעולם האמת, הקדוש ברוך הוא גלוי. כולם יודעים שיש את השם ושהוא ברא את הכל. וכולם רוצים לעשות את הרצון שלו. ולכן המציאות העליונה מורכבת משם ומים, כלומר מהתורה עצמה, כי מים זה משול לתורה, וכל שמותיו וכינוייו של הקדוש ברוך הוא. לכל שם שיש לו, הוא בעצם מהווה איזשהו סוג של תכונה רוחנית שיש לו. למשל, השם אלוקים הוא דין, השם הוויה זה חסד, ולשם יש הרבה שמות, והם כולם גלויים בעולם העליון. לעומת זאת בעולם הזה, בעולם התחתון, כדור הארץ, זה עולם מאוד חשוך. הקדוש ברוך הוא לא גלוי בצורה גלויה כמו בעולם העליון, ועדיין זה באמת רצון השם. איך אנחנו יודעים את זה? הארץ זה א' ורץ, רץ מלשון רצון, א' זה אחדות, זה אחד הקדוש ברוך הוא או אלופו של עולם. השם רצה דירה בתחתונים, אנחנו בעולם הכי תחתון והכי חשוך, והוא רוצה שגם פה בעולם הזה יהיה לו דירה, יהיה לו מקום שהוא יוכל לשכון בו. התפקיד שלנו בתור עם ישראל זה להפוך את העולם הזה למקום שראוי לקדוש ברוך הוא לשכון בו, על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים.